כמו שעושים רישיון על אוטו, אפשר גם לעשות רישיון על סירה, ולקחת את החברים שלכם לנסיעות בים. אם אין לכם סירה, אני מאמין שאפשר להשכיר סירה, ואפשר גם להשכיר אופנוע ים, אבל בשביל זה צריך רישיון. את הרישיון אפשר ללמוד בסיגל, שיש להם קורס יאכטות, ואני אנסה לשיר לכם משהו. יש להם מבצע מדהים, יירשמו לקורס יאכטות וקבלו קורס אופנוע ים במתנה. קורס ייחודי לחורף, מספר המקומות מוגבל, הדרכה בקבוצות קטנות, שייט מעשי מתבצע רק בתנאי מזג אוויר מתאימים, ליווי מקצועי אישי לכל משך הקורס, אין צורך בניסיון קודם, חומר לימודי קל ופשוט, אחוזי מעבר, כי עוברים את הרישיון, עוברים את נושקים ב-100%. בואו לשיעור ניסיון חינם למטה בלינק. גם אני רוצה יאכטה.